בוקר טוב, יום ראשון, פרשת נוח, תוספת ברכה. נוח, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. לכאורה, שואל תוספת ברכה, הוא כפל לשון. דהיינו צדיק תמים, היינו את האלוהים התהלך נוח. וכן להלן, בהמשך כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. אך הביאור הוא שיש שני מיני צדיקים ויש שני מיני רשעים. יש צדיק לשמיים ורע לבריות, וכן להפך. יש ישר באדם, כלומר בן אדם לחברו הוא אחלה, אבל רשע לשמיים. וכן יש צדיק בשניהם ורשע בשניהם. ואמר הכתוב כי לנוח היו שתי המעלות. היה צדיק תמים בדורותיו, כלומר לאנשי דורו, שזה פירוש מדהים, למען ידעו דורותיכם, לגבי חג סוכות, זה אנשי הדורות. בדורותיו לאנשי הדור שלו. לכן צדיק לשמיים, זה את האלוהים, את הנוח. ואותו דבר גם ברשעים. ותשחט הארץ לפני האלוהים, זהו רשע לשמיים. וזה על דרך שאמרו, כל מקום שנאמר השחטה, אינו אלא דבר רכבה ועבודה זרה. והדבר השני, ותמלא הארץ חמס. זהו רשע לבריות, כדרך הגזלנים והחמסנים. וההמשך של זה, בקטע הבא, שבו אומר התוספת ברכה את הדבר הבא. במאמר הקודם דייקנו, פירשנו את כפל לשון התארים. דהיינו צדיק תמים, היינו את האלוקים מתהלך, ואז ברשנו שזה בן אדם למקום, בן אדם לחברו. אבל גם אפשר לפרש על פי הידוע שיש אדם אשר בינו לבין עצמו מתנהג בצדקות ויראת השם. וביושבו בין אנשים חופשיים בדעה ובמעשים, מראה עצמו כאחד מהם. כאן זה לא הבחנה בין אדם למקום, בין אדם לחברו, אלא איך אדם מתנהג עם עצמו, ואיך אדם מתנהג שהוא עם אחרים. ויש להפך, שבינו לבין עצמו הוא חופשי בדרכיו. וביושבו בין אנשים יראה השם, הוא עושה הצגה, לובש מסווה, יראה גם הוא. הוא מספר הכתוב כי לנוח היו שתי המעלות הנכונות. היה צדיק בדורותיו, בתוך אנשי הדור, אף על פי שהיו רשעים כדור המבול, ולא חיכה את מעשיהם. לכן ביותו רק את האלוקים, כלומר בסתר ביתו, באין איש איתו, אחז גם כן במידת צדקתו. אבל נדמה לי שהנקודה הכי חשובה, שרוצה התוספת ברכה לחדד כאן בהקשר של נוח, זה בכלל המושג של להתהלך. מה זה? את האלוקים התהלך נוח. ואומנם מצינו עוד כלשון הזה בפרשת בראשית, והתהלך חנוך את האלוקים. וגם בפרשת ויחי, האלוקים אשר התהלכו אבותיי לפניו. וצריך ביאור מה עניינה של הליכה זו. ואפשר לפרש על פי מה שאמרו בברכות. תרש בר כפרה, איזו היא פרשה קטנה, שכל גופי תורה תלויים בה, זה שנאמר בכל דרכיך דאהו. היינו שבכל מקום שאדם הולך, לא ישיח דעתו מהשם, כמו שכתוב בתהילים, שיוויתי השם לנגדי תמיד, וזוהי כוונת הלשונות, התהלכו, התהלך, שבכל הליכותיהם זכו את השם. ומצינו הפועל הלוך ברוח מוסרי, בפרשנות מוסרית, כמו הולך בצדקו, הולך צדקות, או הולך ביושרו, הולך בתומו. על פי זה התבהר לשון המשנה בקריטות, אמר רבי עקיבא, שאלתי את רבן גמליאל את רבי יהושע באטליז, כשהלכו לקח בהמה למשתה. ואינו מבואר, למה הוא מספר מקום וזמן השאלה? את מי זה מעניין שהוא שאל את השאלה הזאת כשהם היו באטליז? אך הכוונה על פי הלשון בכל דרכיך דאהו, בדיוק את זה הוא בא ללמד, כי גם כשהולך לעיני חול יחשוב ויתעניין בתורה. וכאין מה ששאל רבי ישמעאל את רבי יהושע כשהיו מהלכים בדרך. וואו, שזה פירוש מאוד מאוד יפה. אוקיי, קץ כל בשר בא לפניי. בכל מקום במקרא שבא לשון מן קרבת קץ לא נאמר לפניי. כמו נאמר, למשל, כתוב, היי דבר השם אליי, בא הקץ על ארבע כנפות הארץ. או כה אמר השם, קץ בא. בא הקץ. ואף פעם לא כתוב הביטוי לפניי. אז מה זה קץ כל בשר? אני צריך להגיד, קץ כל בשר הגיע. ייתכן לומר שבא זה לרמז מה שאמרו בירושלמי בעניין הבדל המשמעות שבין השמות גזל וחמס. כי גזל מורה על כמות שיש לו ערך ושיווי ממשי,
ושווה לתבוע עליו בדין. חמאס מורה הדבר שאין לו כל ערך כמו פחות משווה פרוטה, שאין לתבוע בדין, כי אין בדין נזקקים לדין שאין בו שווה פרוטה. בדיני שמיים כמובן, אין נשים גם דבר שאין בו שווה פרוטה. הוא מבואר עוד שם, כי אין שאין בדין נזקקים לדין לדבר שאין בו שווה פרוטה, לכן הם היו משתדלים לחמוס דברים שאין בהם שווה פרוטה, שלא יוכלו לתבוע אותם לדין. אבל כיוון שבידי שמיים נענשים גם על זה, לכן הוא אמר, קץ כל בשר בא לפניי, רק לפניי, ולא לפני בדין. ולמה? כי מלא הארץ חמאס, כי הם חפשו על דברים שבאים רק לפני דין שמיים. ועל פי זה יבואר משהו מקסים, מה שכתוב, מי שאינו עומד בדיבורו במשא ומתן, מי שפרה מאנשי המבול, יפרה מזה שאינו עומד בדיבורו. מה זה קשור לזה שאינו עומד בדיבורו? כי אף על פי שעל דיבור בלבד, בלא סדרי קניינים, אי אפשר לתבוע בדין על החרטה, אף על פי כן ייפרה ממנו זה שפרה מדור המבול, שננשו גם כן על דבר שאין לתבוע בדין. כי דין המבול הוא הרבה פעמים על דברים שהם לא היו יכולים להתבע בהליך משפטי. שלום, שלום ובוקר טוב.